שמפרגנים, אתם מסתכל עכשיו, העליתי תמונה לאינסטגרם. איגי וקסמן פתחה אינסטגרם. תעקבו. יפה. תודה רבה. טוב, נאורי, אני מסתכלת עליך ככה ואני רואה איזה התנהגות רגילה. אני אגיד לך למה. למה? למה באמת? אני אגיד לך למה, יש לי סיבה. כן. כי כאן, משמאלי יושבי, תגידי. משפחת זמיר! זמיר! זה בעיקרון על שם הסבא שלי. ששמו קיסר? יוליוס. קוראים לו... סזר. יוליוס קיסר? אנחנו מצרים. סזר, גם אצלי אין סזר. אח של סבתא שלי. אולי אנחנו בני דודים, סזר, זמיר, בלבל, וידל, זה משפחות מוסרית. סזר לוי והיימן. אנחנו מסרים, זה בסדר. אין, מסרים זה מסרים. אני לא מסריחה, אני מסריה. מסריה, מסריה. אין, כמאן מסרי. איך אתם מסרים? בני עודדה, בני שלה, בית שי. עיניים כחולות. כן. מסה. יהודים כאלה. לא, המסרים, יש להם את הקטע, הם כמו מרוקאים, יש להם יופי בהיר. הבאנו לכם מתנה. כן. אנחנו מבית שאימא שלי, לבנה זמיר, גם כתבה את הספר הזה, וגם בשנים... רגע, תתי. תביא, אני אתה, אני אתה, תביא. תביא אליי, אני מטה. תביא, אני המטה הרשמי. תתה. אני מטה את המטה. לבנה זמיר, כשהיה שלום, כשסדת הגיע, הקימה התאחדות עולי מצרים, וידידות ישראל מצרים, והיא עשתה תצוגות, עשתה הרבה הרבה פעילויות למען השלום. הרבה הרבה מאוד. חברה של פרס. את יודעת מה, את ורדה, וזה ספר בישול מצרי. של אימא. אז בואי, את יודעת שאני קוראת בספרי בישול, את תגידי סטופ, ואת תגידי איזה מאכל את. אוקיי, שים לי מוזיקה של פתיקים באפלה. תגידי סטופ. אני יכולה שלך, רגעון יענק, לאיים אל רחו, עלמוני. רק תגידי סטופ. את קישום ממולא בבשר ואורז לא מבושל. אני קוסקוס, אני לא רואה מה ישר, קוס המחשי. אז אני אגיד לך, את בעצם את פרי בשל, אבל בתוכך אורז לא מבושל. אבל בשנה הקרובה הולכת להיות שנה של התבשלות. בעזרת השם. ובוא נפתח לך, קיסר. יאללה. אז אני אשאיר לכם שיר אחר מהתרבות. נאור, לא כמו שאתם פעולה. אני מעל אל. אוקיי, תגיד סטופ. נו, שנה רגרת ריה. אתה ארטישוק ותפוחי אדמה ממולאים. שזה אומר שהייתה לך שנה מבושלת והיא תתבשל יותר בשנה. עכשיו אני אפתח לך, אדר. כן. אז אני אשאיר לך סאמטיים. את בלחת בלכמון. וואה, איזה בלחת טעים זה. זה אומר שתסתמי ותני להם לדבר כבר. אתם עם משפחה בהופעה. נכון. אתם משפחה שמופיעה. משפחה מסרית שמופיעה. אנחנו הרכב אירועים גם. אנחנו עושים אירועים הרבה, גם של ג'אז, גם של ערבית, וגם של כל היתר. בעיקרון הרכב שלה, ואני לפעמים כזה מצטרף. אתה אחיין של ורדה. כן, בן אחותי אסתר. איזה יופי. את הופעת באירוויזיון. כן, בשנת 93. הנה, יש לנו תמונה אפילו, בבקשה. את רואה את התמונה? שירו בגרון ניחר, אל תשאירו כוח למחר. שירו שירו, איך את מכירה את זה, זה לא? היא בת 64. אני ושרה לשרון, גדלנו ביחד. כן, בקיבוץ? היא גידלה את עינת צרוף. היא גידלה. והיו לי הרבה שנים בווגאס, באמצע היו לי שנים בווגאס ובאילת. איזה מעבר, זה מווגאס לאילת. אני הייתי אשת קריירה, ובשנים האחרונות אני עושה פיצוי ותיקון, ואני אשת משפחה. זאת אומרת, לא נשואה עדיין, אבל אני הרבה עם הסבא והסבתא, אבא שלי אותך, הוא בן 87, שיהיה בריא שנים ארוכות. אז להחזיר בחזרה למשפחה שכל כך תמכה בנו. אז זאת ורדה, וכיסר, בוא נכיר אותך גם. כן. בן כמה אתה, מאיפה אתה, מה אתה עושה? אני מתל אביב, אני עוד מעט בן 18. אה, וואו, אתה ילד. כן, כן, בי"ב, פה בגימנסיה. איזה יופי. כן. משהו, משהו? משהו, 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 לגמרי. תגיד, מה? רגע, ומתי אתה מנגן, שר? כל יכולים, אתה שר, אומה. מנגן ושר. כן, שר, רוקיסט. אתה רוקיסט בנשמה שלך, אתה חוזר את המטל. גם ג'אז, אבל יותר, המטל והרוק. אתה פחות בין תאומרי ורגעוני אלה, כנראה. האמת היא שגם קצת אני אוהב גוון. אתה יודע, אם אתה תיקח את סוואח, נגיד, ותעשה אותו ברוגע, סוואח, הוא הנמשי, היה לי. למה אתה לא עושה את זה? אתה נותן לאנשים עצות בדנאי... בוא נעשה את זה. אני עושה את זה בהופעות, אז תדעי. אני את סוואח, אני עושה בהופעות שלי. אתה תהיה מופתע כמה להקות לוקחות, נגיד, שירים מזרחיים, נגיד, אפילו אינטה אומרי, ועושות מזה מטל ממש טוב. איך קוראים להם, הלהקה הזאת ששרה מוזיקה אתנית עם רוק? אופנלנד. ריח מנטל. איך קוראים להם, ריח מנטל?
מנטל? לא יודע, מנטל, מנטל. איך היה להופיע במשפחה בהופעה? איך החוויה הזאת השפיעה עליכם? מה היא, לאיפה, איפה אתם מאז? מה אתם עושים מאז? דבר ראשון, באמת שזה היה ממש כיף. ממש כיף. זה פעם ראשונה שאני באמת עושה משהו כזה, וגם די, כאילו פעם ראשונה שאני מופיע פחות או יותר, יצא לי להופיע קצת פה, קצת שם, אבל זה, זה ממש, כאילו. פה זה הרבה. מה אתה עושה? אתה שר? אני יותר מנגן, אבל קצת מדי פעם כזה שר. מה, צ'לו? מנסה. תשמע, אני ראיתי אתכם, אני ראיתי את הקטע שלכם במשפחה בהופעה, במקרה יש לנו אותו פה. עם סיוון וליונר. ואני יכול להגיד לכם שזה אחד הקטעים הטובים. כאילו, זה אחד המשפחות הטובות. אולי נראה את זה, כי אני לא ראיתי. אפשר, בבקשה. רק רואים או שגם שומעים? Happiness is the truth, because I'm happy. Rap alone if you feel like that's what you wanna do. מי חשב על השילוב של רק ביחד ושל הפי, של מנגינה? אני מוזיקאית. היא אחת או יחידה. עשינו בהתחלה גם משהו של We are family. בקולות, תשאיר. I got all my sisters with me. Sing with me. Oh yeah. We are family. Come on everybody, sing. אני מתה על השילוב של מזרחים. איזה יופי, מה אתם הולכים לשיר לנו? זאת השאלה. אתם שרים כל כך יפה פה על הספה, חבל שלא נבזבז. נעשה שני שירים, קצרים, קצרצרים. אחד זה שיר שכתבתי לפני איזה 20 שנה, כשסדק הגיע וזה שודר ב-CNN, ובערוץ 24, כשהוא היה בחיתוליו. מה זה חיתוליו? הוא עוד לא היה את הביצית מופת. הוא רק התחיל. One United World, אנחנו נשיר את זה. זה שיר לשלום בשלוש שפות. וואי, זה כיף. נעשה גרסה קצרה שלו. והשני? והשני זה השיר מנגינה בגרסה האמיתית, עם פלייבק שזה. איזה יופי! יאללה, תפסו את המקום! תפסו את הבמה, ואנחנו נתאפס על הבמה במבט מתמוגג. כן, עכשיו זה המבט הזה שעושים? לא יודע, יש לנו הפסקה, ואז מבט מתמוגג. אבל לפעמים צלמים אותנו ואנחנו צריכים לעשות מבט כזה. טוב, אז חברים, חברים, אוקיי, חברים, הפסקה. באמת? כן. אוקיי. למה אתה לא מקשיב? אני יש לי 10 שנים ותק בערוץ הילדים. אבל את אמרת. עוד 5 שנים בערוץ הקניות. עוד 4 שנים. אתה שם לב? יש לי ותק. אני אומרת לך... את יודעת מה? עזבי, בגלל שאת הדלקת אותי ככה לשלירות את משפחה בהופעה, אנחנו לא נצא להפסקה עכשיו, אנחנו נראה את הביצוע. איך אני איתה? זה מה שאני אוהבת בך, שאתה זורם. ככה, אז יאללה, משפחה בהופעה, תנו לנו את הביצוע שלכם. תן לנו את הרגע. One united world, reaching for the sky. No more bloodshed, no more war. Peace for everyone. Let's help. One united world, one nation of all races. Let every boy and every girl sing with all their hearts. Sing a song for peace. One nation of all races. Let the soldiers home to live and love and raise their kids. Fight ignorance and hunger. Fight for justice and for peace. Let's take care of our lives. Let all oppression cease. Ayyassalam, assalam. Ayyassalam, assalam. لو كده السفيت قالوا لوب يا سلام يا سلام لو كده اتمدت الايادي وقلنا يا هادي وكتبنا سوا نسيب الشعوب يا سلام يا سلام سلام הגיע הזמן גם בשבילנו לשיר שיר לשלום ולא יישא גוי אל גוי חרב לא ילמדו עוד מלחמה לא יישא גוי אל גוי חרב לא ילמדו
do עוד מלחמה. Let's take care of our lives in a one united world. United world. תודה רבה למשפחת זמיר, ורדה וקיסר. נכון. קצת בית פזמון קטן מהשיר הבא? קצת. אפשר לבוא את הבית? יש לי בית ריק. טוב, אז את יודעת מה? אנחנו נצא לפרסומות, ועל הרקע אנחנו תתארגנו פה על הקומדי בנהלים. חברים, נצא לפרסומות. נכון, אחרי הסטלוס. סטלוס הענק יהיה פה, פה. יהיה יווני לתפארת, אז פרסומות, ובינתיים נשבר המיקרופון, אבל לא משנה. לא, לא. ורדה, תוציא אותנו לעולם על הפרסומות עם איזה 1, 2, 3, כל מה שאתם עושים. הלו, הדר. וול, הלו, נאור. בואו נצא לפרסומות מיד עכשיו. Hey,